כזה פשוט וכזה מדויק, וזה יותר ברנש מזה. אם היה צריך להכין לעצמו אנדרטה, זה יוצא אחד לאחד, אולי צבעים שונים. למה? וואי, זה פרס שזה יהיה שחור. בסדר, את הברנש עצמו? בסדר, נו, ונמקה. אני אביא שנייה סמוטות. זה שנייה יורד. יאללה, סע. סיקס. אנחנו רואים את האנדרטה הזאת וטסים פנימה. כל לילה רואים אותה, טסים פנימה, זה נותן לנו מלא כוח לכל צהל שעובר שם בערך. כל פעם שאתה נכנס ליד ואתה עובר שם, אתה מתמלא בכוחות. אתה אומר, הוא איתך. ובר לנו שהוא אור ענק. שמה יש לך כאלו כתפיים של הונגרי? כתפיים של סבתא חנה, אכילה, וטוטה קפוסטאשים בילדות, לא בשביל זה? שאלו אותי מה הוא היה אומר. נראה לי שבסיטואציות כאלה הוא לא היה אומר הרבה. פשוט היה אומר, אכלנו אותה, עכשיו נכסח אותם, ו... לא לציון. החבורה הזאת קובעת עובדות. וכמו הקמת האנדרטה בזמן לחימה, במקום שבו נהרג בשבעה באוקטובר, חברם סגן אלוף יונתן צור, שלו הם קוראים ברנש, הם עצרו הכל, גם בעבור הכתבה הזו. היום בערב כולם פה חוזרים לקרבות שלהם, ודווקא רצינו שזה יהיה עכשיו, כדי שלא יהיה פה אמרה של אנחנו עצובים וקשה לנו, ובוא נראה איך אנחנו יושבים ומתאבלים. ממש לא. אנחנו נלחמים, אנחנו מנצחים, ואנחנו לא מפחדים. ההיסוס היחיד שהיה להם, איך יצליחו להעביר בכתבה אחת את דמותו של אהוב ליבם, החבר, המנהיג, שהמילים מחבירות לידו. אנשים לא מפסיקים לשלוח לי תמונות של האנדרטה. שם עוברים. מה, עשו לך פה מערב על הבוקר? כן, לגמרי ככה. יפה, אתה צריך ציינים בשביל מנדל. למה אתם מתנהגים כאילו אתם פעם ראשונה פה? מה אתם זרקים אותה? סוס פרה, מלא הגוונים, אוהב את ארצו ועמו, נער הגבעות שהפך למפקד נערץ, הם רק חלק מהמילים שעוד יעלו בכתבה הזו. הוא במהות שלו היה לוחם. גם פה, כשהוא היה מגיע הביתה, זה היה הבן אדם, זאת אומרת. היינו יוצאים לטיולים, והוא היה מתחיל לשפצר לי דברים, או להסוות לי דברים, ו... בתור שתי ילדים שגדלו במקומות מאתגרים, יונתן גדל ביצה, אני גדלתי בחברון, זאת העקרונות שלו, שהוא לא מוותר עליהם. אחד העקרונות זה המלחמה על הארץ הזאת. אם זה בגבעות ובחסימות ובמניעה של השתלטות של פלסטינים על הגבעות מסביב ליצהר, והרצון באמת שהאדמה הזאת תהיה שלנו, כי זה מה שהוא ינק, זה מה שהוא ידע. וכיתה ט' התחילה, לא התחילה, כבר היה אמצע המאבק של גוש קטיף. ולא היה אפשר לשבת ולא לעשות כלום. ב-2005 ההתנתקות בעבור ברנש הייתה זמן לחשבון נפש. הוא מצא את עצמו מתנגד לפעולות הצבא שחלם להשתייך אליו. זה הדרך שלנו בתור נערי גבעות, שביקו לזה את השם אחרי זה, בעצם לעשות את המאבק שלנו. לא היינו חיילים, לא ידענו איך לתרום במאבק המזוין של מדינת ישראל על הגבולות שלה. אנחנו אמרנו, זו החלקה שלנו, אנחנו גדלנו במקומות שיש מלחמה לאדמה על כל מטר. בכל הרצון הזה להגיד שאנחנו נלחמים בחיילים, זה תמיד, תמיד, תמיד היה לא נכון. תמיד. לא היה איזשהו דחף לפגוע לא בחיילים ולא בשוטרים ולא באף אחד. ושם זה, משם זה דבק, הדבר הזה של נער גבעות לקצין גדול. כל אלו הולידו אצלו את הדחף הגדול להוביל, להניג ולחנך, מתוך חיבור ואהבה לאדמה. אני הרגשתי תמיד שזה מה שבנה אותו וזה מה שהביא אותו להיות מישהו. מה אמרת? לא זוכר. יונתן מבצע עבודות שירות. סוגר את עיקיו על ההתנגדות, ועושה הכל כדי להתגייס לצבא, לשרת ולהגן על עמו. כאילו החינוך זה היה בנפשו, זאת אומרת, היה מחנך. אני זוכר שאחד החבר גם סיפר לי, שאחרי שהם סיימו פעילות מבצעית, אם לא טועה בג'נין או באזור שכם, וכולם מפורקים הולכים לישון, ברנש יושב איתם על כוס קפה, בגובה העיניים, מדבר איתם, מריץ איתם את אותה הפלברה, את אותו צחוקים של לוחמים אחרי הקרב. אגב, הוא הכי אהב את זה. זה מה שהוא הכי אהב, לשבת עם החיילים שלו, עם החפ"ק שלו.
האחרונה של ההפגנות שהייתה במדינה, זה הציף לו המון. והיה לו מאוד חשוב גם להיות חלק מזה, להבין באמת באמת על מה אנשים נלחמים, גם אם זה בעצם אנשים שבסוף אולי מחזיקים בדעות אחרות. הוא היה כמה פעמים שהוא ממש הלך להפגנות וצפה בהם, לראות בעיניים שלו מה קורה בעם שלו. זה היה לו מאוד חשוב לתווך את זה לחיילים שלו. הנה, הוא בפריים עכשיו? הצגה, תודה! בול! זה משהו קצר. ברנש עשה את היום סיירות עם כובע של בוקרים, באמצע טיול בדרך לצפון, ויחף. סיים אותו, קיבל מאותר של דג והמשיך טייל. תמיד היה מגיע, נותן את השואו, מקבל 100 מ-100 וממשיך הלאה בשלו. ברנש מתחיל לדרכו הצבאית כלוחם של דג. יוצא לקורס קצינים, מודח וחוזר שוב. אינו מוותר, סולל לדרכו ברגליו. ברנש היה חצוף ומרדן ובועט בכל מה שאפשר לבעוט בו, הוא היה דעתן מטורף. אני תמיד הייתי מרגיש כמפקד לידו, שליד ברנש זה להיות בצל של איזה ער גדול, כי הוא באמת היה מאוד מאוד דומיננטי ומשמעותי, ובכל מקום שהוא הגיע על אותו נוכחות שלו. עם סיום קורס הקצינים הוא מותר ליחידת רימון, שרק הוקמה, הוא משרת כמפקץ. ברנש היה באמת לוחם על, וגם מפקד על. כל פעם שהיינו עושים קפק, כניסה לאיזה מבצע, לשחר או משהו, תמיד ברנש היה איזה רעיון, שאוטומטית המגד היה נדלק על זה, איזה פתרון מבצעי ייחודי. תמיד הייתי מגיע אחריו עם איזה רעיון, בסדר, לא משנה. עושים את הרעיון של ברנש. בחפק. משם הוא ממשיך לתפקידי פיקוד בחטיבת גבעתי, בהם מ"פ בפלסר וקצין אג"ם. חטיבת גבעתי זרמה לו בעורקים בצורה מאוד מאוד חזקה בשנים האחרונות. במיוחד התחושה הזאת שהוא חזר מפקד על הסיירת והמשיך את דרכו של בני השראל, זה היה לו תחושה סופר משמעותית וסופר חשובה. הוא ידע והבין שהיכן שצריכים אותו, לשם הוא הולך. בתפקידו האחרון היה מגד סיירת נחל, שם גם נפל בקרב. אתה רוצה להיות שייך אליו, ואני חושב שזה גם מה שהביא אותנו 20 דקות לפני כניסה לעזה, לבוא ולשבת לדבר עליו. הרמן, באיזה יום הגעתם לפה? יום שני, בצהריים. גם בלוויה שלו, שהייתה ביום ראשון בלילה, אף אחד לא באמת ידע מה קרה. לא היה שום מידע אמיתי מאף אחד, כלומר, גם האנשים מהיחידה שלו באמת לא ידעו מה קרה לו, הוא לא הגיע אליהם אף פעם. וביום שני קפצנו לאיזו התקלות שהיה לכוח אחר בתוך קיבוץ כיסופים. עוד היה שם התקלויות עם מחבלים. בדרך עברנו כאן. והיה פה באמת כמה מכוניות וכמה אופנועים מרוחים על הכביש עוד. תקשיב, ראית את האוטו שעברנו פה, המוסק מצד ימין, זה האוטו של ברנש. עכשיו, גם לי זה נשמע באותם רגעים מוזר שאני אומר את זה, ולא יודע למה, והרגשתי. בגלל שהאוטו היה מרוסק בצורה כזאת שנראה שמישהו נלחם עם האוטו. בשבת, ב-6:30 בבוקר, הוא מקבל טלפון מהמח"ט ששואל אותו מה קורה, והוא אומר לו, אני לא יודע מה קורה. הוא התחיל לעשות טלפונים לחיילים שלו, ובעצם הוא מבין שהם כבר כנראה באיזשהו קרב. לקח את הנשק, עוד הספיק לעבור פה במטבח, להגיד לי, תקשיבי, אני לא יודע מה קורה, אני ממש מקווה שאני אחזור, אבל... ואני חושבת שב-27 הוא כבר יצא. את הפרטים שיש מכאן ואילך, חבריו של ברנש אוספים מתוך תחקיר עמוק שהם עורכים. גם זה מזמן שהם לוחמים בחזית. איך זה יכול להיות? איך הסוס פרא הבלתי מנוצח הזה? הוא לא איתנו. זה לא משהו שמישהו חשב שהוא אי פעם יכול לקרות. יכולתי לחשוב שהוא יחפש אותי, או שהוא יחפש מישהו אחר שקרה לו איזה משהו, אבל שאנחנו נחפש אותו, זה לא משהו שהיה בכלל הגיוני לחשוב, לעלות על הדעת. אזור של ההתנגשות. רואים כתמי דם. הם מגיעים לנקודה שבה נהרג, לא הרחק מצומת מעון, מדברים עם כל מי שאפשר, ומתחילים לאסוף פרטים שיבנו בעבורם תמונה מלאה. אני לפחות, ברמה האישית, לא סומך על שום תחקיר של הצבא. גם אם הייתי מקבל תחקיר, לא הייתי מאמין לו. וחקרנו את זה, הלכנו שם סנטימטר אחרי סנטימטר, וצילמנו את הכתמי דם, וכל תרמיל, ונקודות מערבים, ו... לא
מאמין אחרי שהוא נפגע. תראה כמה כדורים עוד הספיק לראות. כמעט מחסנית, אחי. אם לא היינו עושים את זה, לא היה כלום. פשוט לא היה כלום. לנו זה היה ברור שאנחנו צריכים לדעת הכל. וזה נותן לנו, לדעתי גם למשפחה, איזשהו שקט פנימי שאנחנו יודעים מה קרה. את הטלפון שלו קיבלנו אחרי חודש כמעט. כן. הטלפון חשף בפנינו את רצף השיחות וניהול הקרב שהוא עשה מרגע שהוא יצא מהבית. הוא מנהל שיח ער עם אור, המגדית של קרקל. אור צ'אק, יש מלא מחבלים במרחב, דיר בלק, שמרי על עצמך. אני בדרך על 200 בכביש 6. ליד צומת אורים, קצת לפניו, הגיע המח"ט של הנחל, עצר שם, שם שם גשש, ואומר לו, תשמע, אף אחד לא עובר, אלא אם כן אומר לך שהוא למח"ט הנחל. כמה דקות אחריו, ברנש מגיע. למרות הידיעה שהכביש מלא מחבלים, ברנש יודע, המח"ט שלו, אלוף משנה יונתן שטיינברג, נמצא בפנים. ולא היה אופציה אחרת. הוא לא היה יכול לחיות עם עצמו אם הוא היה מסתובב ונוסע חזרה, או אפילו ברגע שהתחילו לראות עליו. זה לא היה בכלל... המפקד שלו, הוא הולך אחריו, והוא הולך לכיוון החיילים שלו, שנמצאים גם הם בלחימה, וזה מה שצריך לעשות. הוא רואה כמות מטורפת של מחבלים ושועט אליהם במהירות אדירה עם הרכב שלו, מייצר שם איזושהי תאונה ומשבית להם את הרכב שלהם, ומאותו רגע אין התקדמות בציר הזה של המחבלים. הוא בעצם חסם את ההתקדמות של המחבלים בגופו ושילם על זה בחייו. לדברי הגשש, 20 דקות לאחר מכן, מגיע לציר לוחם נוסף. יש פצוע, אני חובש. כן. בסדר, אני אומר לך עוד פעם, בסדר, יש פה מחבלים קדימה. יש פה מפקדים, רק יש פה מחבלים קדימה. הוא נוסע לכיוון המחבלים ונקלע גם הוא למערב. בנס הוא מצליח להציל את חייו בלי פגע ולחזור אחורה. אלי, שלחתי מיקום שלי, יש מחבלים במיקום שלי. קיבלת? כן. סבבה, תעביר הלאה. וברגע הזה מחליט להעלות רחפן לאוויר. המצלמה שלו חושפת את הדקות לאחר הקרב. בזירה רואים את שתי המכוניות של סגן אלוף יונתן צור, ומח"ט הנחל אלוף משנה יונתן שטיינברג. מוקפים בעשרות מחבלים. מהקרב הזה הם לא חזרו. ברנש לא נהרג בקרב. הוא נהרג באיזה ניסיון להציל מישהו, להציל משהו, למנוע איזה אסון. זה לא קרב. הוא לא אחד שנהרג בקרב. הוא יוצא לקרב, ראינו אותו כמה פעמים בקרבות. הוא בא מוכן, הוא לא מפסיד בקרבות. בוא נגיד שהדפיקה הזאת בדלת באמת זה היה משהו שכבר... הרגשתי שכבר שמעתי אותה פעם. וגם הלכתי, כאילו הלכתי לישון עם בגדים, פשוט חיכיתי שהם יבואו. יום נכון, הוא חיה בכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. לפני הקבורה של יונתן, הייתי חייבת לראות אותו. רק בשביל להאמין שזה באמת נכון. הוא היה אלמותי. הייתי צריכה לראות אותו מת, כדי לראות שהוא באמת מת. התהום הזו כל כך עמוקה וכל כך אפלה, שאני באמת לא מעז לעצור לידה ולהסתכל לתוכה פנימה. אז אני עדיין, אפשר להגיד, איש שבורח מבשורה. התגעגעת לחיבוק שלו, היה לו כזה מין חיבוק שהוא הצליח גם לנחם, גם לחזק, גם לעטוף אותך. היה לו חיבוק שאין. היה לו חיבוק שאין. לחיבוק שלו. היה לו באמת עוצמות בלתי נדלות. הוא היה מיוחד והוא הלך בדרך שלו. אין באמת אופציה של להישבר או... האופציה היחידה שקיימת זה להמשיך לחיות. אמנם בלעדיו, עם המון געגועים,
אבל גם עם המון הכרת תודה, על מה שהוא השאיר לי, על מה שהוא השאיר לנו. הוא השאיר לי את הילדים, שהם מופלאים וחזקים. השאיר לי בית, השאיר לי חברים שאהבו אותו, ועכשיו כאן עוטפים אותי ונמצאים איתי. בדיעבד זה נראה כאילו הוא חשב על כל פרט.